זה מה שאני שואלת. היי. אני שואלת למה אתה לא נוחת. היי. היי. נכון. היי, קיטי פאי. מה עוד הוא מוכר? היי. You're adorable. Love you so much. Aaron, you a babe. So cute. My cute. Hi. לא הצלחתי למכור את העגליים בינתיים. ואני לא כל כך רוצה להוריד את המחיר. השאלה היא מרח שיש איזה חנות שהסכים. להביא לי את זה לזכות. ואז מה יש לך להקנה למה שאני צריכה? הרבה יותר. Hi. למעלה מ-3,000. היי. היי. כי העגלה הזאת, 3,400 שקל. בלחתי.